ערב טוב לכל המאזינים, אנחנו ממשיכים בשיעור הזוהר השבועי שלנו. ובעזרת השם אנחנו נמצאים בהקדמה של הזוהר ממש בהתחלה, וזה השיעור, אני חושב, הרביעי שלנו. אנחנו דיברנו בשיעורים הקודמים על הסוד הגדול של אור, מים, רקיע. והזוהר שם לב שהמילים האלה, אור, מים, רקיע, בתחילת הבריאה מופיעים כל אחד 5 פעמים במעשה הבריאה. בואו נספור אותם. אז כתוב ככה, ויאמר אלוהים יהי אור, זה אור ראשון, ויהי אור, אור שני. ויאמר אלוהים את האור, הנה יש לנו אור שלישי. ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך, אור רביעי. ויקרא אלוהים לאור יום ולחושך קרא לילה, ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. אם כן יש לנו במילה אור, מופיע המילה אור 5 פעמים. מה קורה לגבי העניין של מים? שימו לב כמה פעמים מופיע המילה מים. ויאמר אלוהים יהי רקיע בתוך המים, ויהי מבדיל בין מים למים, ויעש אלוהים את הרקיע ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע ובין המים אשר מעל הרקיע, ויהי כן, ויקרא אלוהים לרקיע שמיים, ויהי ערב ויהי בוקר יום שני. כן, מופיע לנו גם כן המושג מים 5 פעמים. עכשיו בואו נשים לב מה קורה למילה רקיע. ויאמר אלוהים יהי רקיע בתוך המים, ויהי מבדיל בין מים למים, ויעש אלוהים את הרקיע ויבדל בין המים אשר מתחת לרקיע ובין המים אשר מעל הרקיע, ויהי כן, ויקרא אלוהים לרקיע שמיים, ויהי ערב ויהי בוקר יום שני. אם כן יוצא שמופיע לנו המילה אור 5 פעמים, המילה מים 5 פעמים, והמילה רקיע 5 פעמים, והדברים הם לא סתם. בוודאי יש פה סודות נפלאים שהזוהר הקדוש רומז פה בתוך הדבר הזה. אגב, שימו לב שאנחנו מדברים על המילה אור, אז כתוב וירא אלוהים את האור, והפעם הראשונה כשהוא רואה את האור הוא אומר כי טוב. זה הפעם הראשונה שמופיע המושג כי טוב בבריאה, שהקדוש ברוך הוא רואה את האור. כמה זה הגימטריה של המושג את האור? את זה 401, האור יוצא לנו ריש זה 200, וו' וה' זה עוד 11, ועוד א' 212. 212 ועוד 401 כמה זה? 613. תרי"ג. הפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא אומר כי טוב בבריאה, זה כאשר מופיע את האור בחינת התרי"ג מצוות של התורה, כבר מופיעים לנו פה ברקע, וזה הפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא אומר כי טוב. אז אם כן, אנחנו הסברנו בעצם שסוד הבריאה הולך על סוד אור, מים, רקיע, והשווינו את זה בעצם לעניין של ירידת טיפת הזרע ובריאת ולד חדש. דהיינו, בתחילה זה נמצא אור בבחינת מוח הזכר, שנהפך להיות ייחוד מיני ובה של החוכמה והבינה שלו, נהפכת להיות טיפת מוח שיורדת לתוך חוט השדרה, וזה בחינת מים. הטיפת מוח הזו עוברת דרך 18 חוליות שבשדרה, ונהפכת להיות טיפת זרע, וזרע זה בחינת בעצם מים קרושים, שזה בחינה של רקיע. אם כן, הדרך ליצירת ולד עוברת דרך הסוד הזה של אור, מים, רקיע. בספרי אני הרחתי מאוד על הנושא הזה, שהאור הוא עשוי גם כן מאור מים רקיע של אור, והמים מופיעים מאור מים רקיע של המים, והרקיע מופיעים מאור מים רקיע של הרקיע, אבל אינני רוצה להרחיב בזה כרגע. מי שרוצה יוכל לראות את זה בספרי פרי עץ הרמוני, את ההרחבה של הנושא, של הנושא הזה. לעניין שלנו, הזוהר הקדוש בעצם התחיל ודיבר על סוד השושנה, ואחר כך הוא שם לב שיש לנו את האור 5 פעמים, את המים 5 פעמים, את הרקיע 5 פעמים, כנגד הבחינה הזו של 5 עלים תקיפים שיש בשושנה, שזה נקרא עלי הגביע, ואנחנו המשלנו את זה בעצם לחמש אצבעות הידיים שמחזיקים את הכוס של הקידוש, שתפקיד הידיים להיות בחינת כוס ישועות עשה. האצבעות האלה הם הישועות, 5 אצבעות שתפקידם להרים את הכוס, ודיברנו שבעצם הרמת הכוס מרמזת על הרמת הנשמה, כי כוס גימטריה 86 זה גימטריה אלוהים, וכל מה שאנחנו עושים לכוס עושים לנשמה. אז אם כן, הרמת הכוס פירושו דבר הרמת הנשמה. עוד דיברנו שבעצם הנשמה יורדת ממקום מאוד מאוד גבוה, ממקום שבה חוזה את השכינה הקדושה, ויורדת פה לגוף הנגוף.
עכשיו, זה בשבילה מכה אדירה, ליפול לפה מהמקום שהיא נמצאת לפה לגוף, אז בעצם צריכים להרים אותה, לרומם אותה. אז התפקיד שלנו בעצם בעשייה הגשמית פה בעולם הזה, להרים את הנשמה. זה כל הסוד של יהדות. בדתות, יש כל מיני סוגים של דתות. יש דת אומרת, תשמע, תעבוד רק את הגוף. יש דת אומרת, לא, תעבוד רק את הנשמה, תבטל את הגוף. ויש את תורת ישראל, שהיא אומרת, צריך לשלב בין הגוף לבין הנשמה, דהיינו מאחר ונתאבה הקדוש ברוך הוא שתהיה לו דירה בתחתונים, אז הוא בעצם רצה דווקא שהנשמה הכל כך גבוהה הזו תיפול פה, תרד לפה לעולם הזה הגשמי, אבל תוך כדי העבודה פה בעולם הזה בתורה ומצוות, היא תרומם לאט לאט את הגוף ותעלה אותו מדרגה לדרגה. וזה בעצם כוס ישועות עשה, זה בעצם מה שאנחנו מרימים את, את הכוס קידוש הזו, בעצם מקדשים פה את החיים עלי אדמות. ואז הזוהר אומר ככה, וכמה דיוקנה דברית הסדרה ב-40 וטרן זיווגין, ההוא זרעה, כך הסדרה השמה גליפה מפרש במבית עטוון דעובדה דבראשית. זה, השתי שורות האלה, הן עמוקות עמוקות שאפשר לכתוב על זה ספרים שלמים. אנחנו כמובן נדבר ברובד המאוד רדוד יחסית של הדברים, משום שלהיכנס לתוך הפירוש העמוק של הדברים, צריכים להבין הרבה מושגים בפרצופים העליונים וברוחניות העליונה כדי להסביר את הדבר הזה. אנחנו ננסה להוריד את הדברים להבנה שקצת נבין את, את העוצמות האדירות שיש בזוהר הקדוש, בכל משפט שבו איך הזוהר מחביא בתוכו עומקים שאי אפשר לשער. זה היופי של הזוהר, שהוא ספר של השראה, שאדם תוך כדי לימוד שלו, המוח נפתח להמון, להמון רעיונות, להמון פתיחויות שלפני כן לא היה לך. אומר הזוהר שהדיוקן של הברית נזרע ב-42 זיווגים של אותו זרע, וכך בעצם נזרע השם המגולף, המפורש ב-42 אותיות של מעשה בראשית. זאת אומרת, הוא אומר שבתוך הזרע יש איכות שהיא נקראת 42, מבית. יש סוג של 42 כביכול זיווגים של אותו זרע. מה זה בעצם ה-42 זיווגים האלה? 42 זיווגים האלה, אנחנו עכשיו באמת, כמו שאמרתי, מבארים את זה ברובד המאוד רדוד, אבל גם מזה בוודאי תתחילו לראות כמה עומקים יש לדבר הזה. יום אחד הייתי בבר מצווה, וביקשו ממני לתת שיחה. ממש לא הייתי מוכן לבקשה הזו, לא חשבתי על מה אני צריך לדבר, אבל פתאום אני מציע את עצמי ליד המיקרופון, ואז שאלתי את הקהל, תגידו לי, ועדיין לא ידעתי את התשובה, אני פשוט העליתי את השאלה הזו, כי זה מה שחשבתי באותו רגע. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. למה אומרים בר מצווה? אם אתה רוצה לדבר עברית, תגיד בן מצווה. אם אתה רוצה לדבר ארמית שבר זה בן, תגיד בר פיקודה, בן מצווה. אז למה אתה אומר חצי עברית, חצי ארמית? שאלתי את הקהל, אמרתי תוך כדי שיענו תשובות, אולי אני אחשוב מה אני צריך לדבר עכשיו פה. ואז, תוך כדי שמדברים, אני אומר בעצם, רבותיי, אני עכשיו שם לב דבר אחר. שבעצם כל העליות הרוחניות שלנו בחיים כיהודים, הם תלויים בראשי תיבות מבית או בית מם. הילד היהודי נולד, ואז בגיל צעיר מאוד עושים לו ברית מילה. ברית מילה, ראשי תיבות, בית מם. הוא גדל יותר, עושים לו בר מצווה, עוד פעם בית מם. הוא גדל יותר, רוצה להתחתן, אז הוא בר מזל, כן? בר מזל או ביש מזל, תלוי מי הוא התחתן. וכשהוא נפטר מן העולם הזה, הוא נהיה בר מינן. אז זה גם כן בית מם. אז אם כן, מה זה כל הבית מם הזה? מה הרעיון פה בבית מם הזה? למה דווקא בית מם זה כל העליות העניינים של האדם? וגם אם כבר אנחנו שואלים את השאלה הזו, אז נשאל גם כן את העניין הזה של למה הבר מצווה חצי עברית, חצי ארמית, מה יש בדבר הזה? אז קודם כל בוא נקדים איזה הקדמה אחת בשביל להבין את הדברים. קודם כל, יש אלפא בטא, יש כל מיני סוגים של אלפא בטאות. אתם ודאי מכירים אלפא בטא שנקראת אטבש, שאלף מתחלפת עם תף,
ב' מתחלפת עם ש', זאת אומרת, אתה לוקח את הקצוות ולאט לאט נכנס למרכז. אבל יש גם כן אלפא בטא שנקראת אלבם, זאת אומרת, א' מתחלפת עם ל', ב' עם מ', אחר כך ג' עם נ' וד' עם סמך. עד שמגיעים ליוד שין, ואחרון אחרון חביב זה כף תף. זאת אומרת, יש 11 אותיות למעלה ו-11 אותיות למטה, סך הכל 22 אותיות. הזוהר קורא לאלפא בטא הזו, הוא קורא לזה קורבן עולה ויורד. ויש פה רעיון מאוד עמוק בתוך הדבר הזה. זאת אומרת, העבודה של האדם פה בעולם הזה זה העבודה של רצו ושוב. דהיינו, יש לו עליות, אבל דע לך, אחרי כל עלייה יש נפילה. זאת אומרת, אחרי שבת הכי רוחנית, יש לך יום חול, מוצא שבת, אחר כך יום חול. אחרי החג הכי נשגב, יש ימי החול. אחרי כל השגה שיש לך בלימוד, צריך ללכת לאכול ולשתות. זאת אומרת, אחרי כל עלייה שהאדם עולה, אחריה יש לאדם ירידה. אבל שהאדם לא ייפול ברוחו, משום שגם המלאכים אותו דבר. גם המלאכים, כתוב שהמלאכים רצו ושוב, הם עולים, משיגים את קרבת השם, לפתע נבעלים מהקרבה היתרה הזו, ויורדים כדי להבין מה הם השיגו בקרבה הגדולה אל השם. כשנמצאים למטה, שוב מקבלים תשוקה להתקרב אל השם, וככה בעצם כל זמנם נמצאים בחינת רצו ושוב. אז גם אנחנו בעצם נמצאים באותו מהלך שנקרא רצו ושוב. רק מה? האדם צריך לדעת שהרצו ושוב שלו צריך להיות רצו ושוב חכם. זאת אומרת, בוא נאמר, האדם נמצא בדרגה א', מאלף ברצו שלו הוא עולה ללמד. יפה, עלה מאלף ללמד. עכשיו הוא צריך ליפול בחזרה בשוב שלא ישוב לאלף, שירד לבית. למה? כי מבית הוא יזכה אחר כך לעלות למם. ואם ממם הוא ירד, שלא יחזור בחזרה לבית עוד פעם, כי בית מם, בית מם זה בלתי מספיק. צריך לרדת לגימל. ומגימל הוא יכול לעלות לנון. ואז הוא ירד לדלת וסמך, ואז הוא דוס אמיתי. כן? דלת סמך. השיא שאדם יכול במשחק הזה לעלות, זה עד ליוד ושין. ככה אומרים חז"ל, להנחיל, לאוהביו יש ואוצרותיהם המלא. כף תף אי אפשר להשיג פה בעולם הזה. כף תף, אתם יודעים, מי שראה פעם פרוכת בבית כנסת, כתוב שם כף תף, זה כתר תורה. את הכף תף אי אפשר להשיג פה בעולם הזה. את הכף תף נשיג רק לעולם הבא. בעולם הזה האדם יכול להתחיל באלף ולהגיע עד לשין, מאלף עד שין. זאת אומרת, אלף ללמד, שירד לבית. אז במקום שהוא יהיה ככה רצו ושוב, הרצו ושוב שלו צריך להיות ככה. כן? כל הזמן הוא עולה בעצם דרגה נוספת, ובעלייתו דרגה נוספת בעצם יכול להגיע בסופו של דבר לתכליתו. מזה תבינו את המושג של השם ישראל. מה זה ישראל? יש בצד ימין, יש על בצד שמאל וריש באמצע. מה זה ריש? רצון. הצד שמאל זה איפה שהוא התחיל, מא' ולמד, אבל הוא צריך להתחיל לגמור את זה עד ליוד שין, בעלייה שהאדם עובד ועולה בחייו מדרגה לדרגה. זאת אומרת שאם האדם הוא כבר בבית מם, משמע הוא התחיל לעבוד. הוא לא תקוע באלף למד, בלא הזה, אלף למד זה אותיות לא, אלא הוא עלה לבית מם, ולכן ברית מילה, בר מצווה, בר מזל, בר מינן, מראה הכל בחינה של עבודה שהאדם עובד. הוא לא תקוע באלף למד כל חייו, שזה נקרא מצרים, ואפילו מצרים לקדושה, אלא כל הזמן האדם חושב איך הוא מתקדם בחיים, ולמרות הרצו ושוב, בסופו של דבר, התכלית היא להגיע מעל ליש. כמו שאמרתי, להנחיל אוהבה יש ואוצרותיהם המלא. ולכן, כל העליות שלנו בחיים, אמרנו שזה בבית מם להראות שהאדם כבר התחיל את העבודה. רק מה? המציאות הזו, כמו שאמרנו, שאנחנו מסתכלים על הברית מילה, זה הכל עברית. בר מצווה, חצי עברית, חצי ארמית, בר מינן, הכל ארמית. מה העניין פה? יש לנו בשפות שלוש סוגי שפות. שפת, לשון הקודש, עברית, זה כל קדושה. האמת היא שבלשון הקודש אין כללות בכלל. כל הכללות שיש לנו, זה הכל מיובה מ...
השפה האחות של העברית, שזה הערבית. אבל בשפת לשון הקודש, למעשה, שפה מאוד נקייה, אין שם הכללות. אם כן, יוצא שה-70 שפות של אומות העולם, זה הכל בתומעה. לשון הקודש היא בקדושה, ובין לשון הקודש לבין 70 שפות של האומות, יש לנו את לשון הארמית, שהיא נקראת קליפת נוגה, ממוצעת בין הקדושה לבין הקליפה. זה המהלך. אגב, גם כי אותו דבר זה במיקומנו, ארץ ישראל זה הקודש, הארצות שמסביב זה בעצם מייצגות את המעבר מן הקודש של החול, ומה שיש יותר מסביב זה הקליפה לגמרי. לכן, כשיורדים לירדן זה ירד נון, מתחילים לרדת לנון שערי טומאה. כשהולכים לסוריה זה סורמיה, כביכול שרים מהשפעת השם יתברך, כי ארץ ישראל זה ארץ אשר עיני השם אלוהיך בא מראשית השנה ועד אחרית השנה. ומצרים זה מצרים, עוד פעם, המצרים שמוציאים אותך אל הקליפה. לכן ארץ ישראל, ארץ הקודש, ומסביבה, אותם אזורים מסביבה, זה אזורים שהם בעצם אזורים של קצת מכאן וקצת מכאן, מה שנקרא בלשון קבלה קליפת נוגה, ומעבר לזה, זה ממש מהקליפה הקשה, 3 קליפות מאות. בואו נסביר קצת את הנושא הזה. ישנם 4 קליפות, רוח שערה, ענן גדול ואשת מתלקחת, ונוגה לא סביב, כאשר הנוגה זוהי קליפה ממוצעת בין הקודש ובין הקליפה לגמרי, ועיקר הבירור והתיקון של האדם הוא דווקא נמצא בקליפה הזו. אז אם כן, יוצא שהאדם שנולד לפה לעולם, התפקיד שלו בעצם הוא לצאת מהכבלים שלו, לצאת מהשגרה שלו, ולחפש דרכים איך הוא מתעלה ועולה מדרגה לדרגה. לצורך זה יש לנו את העניין הזה שנקרא שם מבית. מה זה השם מבית הזה? אז כמו שהסברנו עכשיו בפשטות, כל העליות שלנו זה בשם מבית. אבל יש גם שמות קדושים שנקראים שם של 42 אותיות. כולם מכירים את התפילה המפורסמת, אנא בכורה גדולת ימינך תתיר צרורה, קבל רינת עמך סגבנו תארנו נורא, נא גיבור דורשי ייחודיך גרבת שמרם, ברכם תארם רחמי צדכי תמיד גמלן, חסין קדוש ברוב טובך נלדתך, יחיד גאה לעמך פני זוכה קדושתך, שבעתנו קבל ושמע צעקתנו יודע תעלומות. אם תספור את הראשי תיבות של התפילה הזו, התפילה הזו בנויה מבדיוק 42 אותיות, שזה נקרא שמם בית. מה עושה שמם בית? בוא נסביר את הדברים. אתה רוצה עכשיו להרים משהו קל, נגיד ספר, אתה מרים אותו ביד אחת. הוא קל, אפשר להרים אותו ביד אחת. רוצים להרים משהו כבד, כמו שולחן. אני מחבר 2 ידיים, כי 2 ידיים טובים מן האחד, ושתי ידיים אתה יכול להרים יותר מפי 2 מיד אחת, כי החיבור הזה בשתי ידיים, השיתוף פעולה, יגרום להם להרים טיפה יותר כבד. אבל אם אתה רוצה להרים משהו מאוד כבד, כמו מקרר, מה תעשה? תחבק אותו בשתי ידיים, חבר אותו לבטן ותרים. יוצא שזה כבר 3 ידיים. 3 ידיים. יד הגדולה, יד החזקה ויד הרמה. מופיע ביציאת מצרים התיאור הזה של 3 ידיים האלה. יד הגדולה, יד החזקה ויד הרמה. ובני ישראל הם יוצאים ביד רמה. כמה גימטריה של המילה יד? יוד זה 10, דלת זה 4. 3 פעמים יד, כמה זה? 14 כפול 3, יוצא 42. יוצא שאם רוצים להרים משהו באמת כבד, צריך להשתמש ב3 ידיים האלה. עכשיו שימו לב, ביד עצמה זה מעניין, למה קוראים ליד? כי ביד עצמה יש 14 פרקים כמניין יד. יש לנו 4 אצבעות, שבכל אצבע יש 3 פרקים. עכשיו, סך הכל הפרקים שיש ב4 אצבעות האלה, זה 3 כפול 4, זה 12. בבוהן יש רק 2 פרקים. לכן, 2 פרקים ועוד ה-12 שהיו לי כבר, זה סך הכל 14 כמניין יד. אגב, לכן טוב שעושים את ברכת כהנים, יברכה השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונק, יישא השם פניו אליך וישם לך,
אתה במילה לך, אתה גומר את כל הפרקים, ואז שלום זה כף היד. לכן שאדם מברך את רעהו, אומר לו שלום, נותן לו לחיצת יד. למה? כי יוצא שהשלום בברכת כהנים יוצא בדיוק על כף היד, אם אתה סופר את הברכה לפי הפרקים של היד, יברכה השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונקה, יישא השם פניו אליך ויישם לך שלום, שזה הבחינה של הכף יד שבו אדם אומר לרעהו שלום. אז אם כן, הבחינה הזו של העלאה מדרגה לדרגה היא תמיד נעשית בשם אמת. לכן שם אמת, אתה תראה אותו, את האנה בכורח, כשאדם הולך לישון. מה קורה כשאדם הולך לישון? הנשמה עכשיו תצא מהגוף, הגוף נרדם, הנשמה יוצאת מהגוף ועולה למטיבתות העליונות, לתת דין וחשבון על מעשיה שהיא עשתה פה בעולם הזה, כדי ללוות את הנשמה, וכדי שלא יהיה לה פגע רע, ושום מזיק לא יוכל להזיק לה בעלייתה, אתה אומר לפני השינה את השם אמת, כדי שילווה את הנשמה בדרך למעלה. אותו דבר, גם בשעת לוויה, לוויית המת, כאשר אדם נפטר, אומרים עליו את השם הזה שם אמת, למה? כדי ללוות את הנשמה שלו, שעכשיו מתחילה לעלות למקומה הנצחי, גם כן שלא יהיה עליה נזק משום מזיק. זאת אומרת, שם אמת הזה, התפקיד שלו שהוא שם שהוא מעלה מדרגה לדרגה, והוא נקרא מעלית רוחנית שמעלה מדרגה לדרגה. זאת אומרת, בכל שם אמת כביכול נשלחים שלושה ידיים למקום נמוך, ומרימים את אותו בחינה למקום יותר גבוה. אגב, שאלה שנשאלת בתיקוני זוהר, בסדר, יד ימין יש בה 14 פרקים. יד שמאל יש בה 14 פרקים. מה קורה עם הגוף? קראת לו יד הרמה, הוא גם כן יד, איך אתה מוציא ממנו 14? אז אומר התיקוני זוהר ככה. מהגוף יוצאים שני ידיים ושתי רגליים, נכון? בכל יד יש לנו ככה, פרק אחד, פרק שני ופרק שלישי. זאת אומרת, זה יוצא שלוש פרקים ביד ימין, אותו דבר ביד שמאל, הרגליים באותו בחינה, הירכיים, הברכיים וכפות הרגליים, וסך הכל בין הידיים והרגליים כמה יש לנו? 12 פרקים. נשאר לי הגוף והברית מילה, סך הכל 14. יוצא שגם בגוף עצמו יש 14, בכל יד יש 14, סך הכל 14 ועוד 14 ועוד 14, סך הכל 42 כמניין שם אמת, ודיברת בם, בם, במטרי 42, כמניין הבחינה הזו, שבעצם כל העניין של הדיבור בדברי תורה, זה על מנת שהאדם יתעלה מדרגה לדרגה, ושם אמת הזה הוא בעצם מעלה מדרגה לדרגה. עכשיו בעצם אנחנו רוצים לראות עוד איך השם אמת הזה משפיע עלינו. עכשיו נלך בצורה אחרת איך השם אמת הזה בנוי. שם הוויה י' ק' ו' ק' זה ארבע אותיות. אם נמלא אותו, אז ככה, היוד יהיה נגיד יוד וו דלד, ה-A יהיה A יוד, הוו יהיה וו יוד וו, והאחרונה יהיה A יוד. סך הכל, זה כמה אותיות? 10 אותיות. 10 אותיות ועוד 4 שהיה לנו בפשוט, סך הכל, 14 זה יד אחת. עכשיו, אני אמלא את המילוי. אני אקח את המילה, את האות יוד למשל, יוד וו דלד. אז את היו נכתוב י' ו' ד', את הו' ו' י' ו', ואת הד' ד' ל' ת', ככה אמרתי את היו, אחר כך את ה' זה יהיה ה' י' והי' שלה זה יהיה י' ו' ד', וכן הלאה. אם נעשה את המילוי של המילוי, זה יוצא 28 אותיות. 28 אותיות ועוד 14 שהיו לנו, כמה זה סך הכל? 42. יוצא, אנחנו קוראים בזה ככה, פשוט, מלא, ומלא דמלא עולה סך הכל 42. פשוט ששם הוויה 4 אותיות, מלא 10 אותיות, מלא דמלא 28 אותיות. עכשיו רבותיי, שימו לב, שם, למשל, שאומרים קדיש. מה זה קדיש? קדיש זה תפילה שחז"ל תקנו, תפילה חשובה מאוד, שכל העניין שלה זה לעשות לנשמה עילוי מדרגה לדרגה. שאומרים קדיש יתום. למה אומר הילד קדיש יתום על אבא שלו כל השנה, ואחר כך ביורצייט, שבוע לפני זה, מתחיל להגיד עוד פעם, בכל שנה ושנה, קדיש. העניין שזה עושה לאבא שלו, או לאמא שלו, לנפטר הזה, נחת רוח עצומה בשמיים, וגורם לו לעשות עילוי נשמה מדרגה לדרגה. מה העניין שהקדיש עושה עילוי נשמה מדרגה לדרגה?
וגם את הקדיש שבדי אנחנו אומרים, גם כשעוברים מחלק של תפילה לחלק אחר, נכון? קמים בבוקר ועושים ברכות השחר, עושים קורבנות, ואז בין הקורבנות לבין הזמירות עושים קדיש. למה? הקדיש הזה מעלה אותנו מעולם העשייה לעולם היצירה. אומרים את הזמירות, לפני קריאת שמע, לפני ברכו, עוד פעם אומרים קדיש. למה? מעלה אותנו מעולם היצירה לעולם הבריאה. זאת אומרת, כל הקדישים שיש לנו בתפילה, תפקידם לעלות אותנו מדרגה לדרגה. זה תפקיד הקדיש שהוא בעצם מעלית רוחנית. אבל אמרנו שהשם מבית הוא מעלית רוחנית. אז אם כן, מה הקשר בין השם מבית הזה לבין הקדיש? אז הארי הקדוש גילה לנו שהקדיש בנוי כל כולו על הסוד הזה הגדול של שם מבית. שימו לב. התגדל והתקדש שמי רבה. כמה מילים יש לנו פה? ארבע, נכון? זה ארבע ראשונים של השם הפשוט, י' ק' ו' ק', שזה ארבע אותיות. בעלמה, די ורא חירותי וימליך חירותי ועצמך פוקנה ויקרב משיחה, עשר. לכן אני צריך לדייק ולהגיד די ברע, לעשות מזה שני מילים ולא מילה אחת. עוד פעם, בעלמה, די ורא חירותי וימליך חירותי ועצמך פוקנה ויקרב משיחה, סך הכל עשר. מילים, ועוד ארבע שהיה לנו, 14 כמניין יד אחת. בחייכון ובמכון ובחד לכל בית ישראל, רבותיי, זה לא קדיש. זה תוספת מאוחרת שהוסיפו לקדיש. מדוע הוסיפו את התוספת המאוחרת הזו לקדיש? אנחנו אומרים, התגדל והתקדש שמי רבה. מה זה שמי רבה? שם יוד קי הגדול. שמי זה שם יוד קי הגדול. זאת אומרת, בגלל חטא עמלק פה בעולם הזה, בגלל העמלקים שיש בתוך עם ישראל, כביכול שם השם התכווץ במקום הוויה, נהפך להיות רק ליוד קיי. כמו שאומר הנביא, ואומר את זה בתורה, משה רבנו, כי יד על כסייה מלחמה להשם בעמלק מדור דור. כי יד על כסייה מלחמה להשם בעמלק. למה אומר רק יוד קיי? ולא אומר את כל השם. אומרים חז"ל, אין השם שלם ואין הכיסא שלם עד שלא יכלה זרעו של עמלק. דהיינו, אין הכיסא שלם, במקום שיהיה כי יד על כיסא י"ק, כתוב כי יד על כס, דהיינו הכיסא חסר לו א', במקום שיגיד שם הוויה שלם אומר י"ק. לכן מה שחסר זה ו"ק משם השם ואלף מכיסא, שנהיה המילה איבה. איבה למושב לו. מה זה איבה? האלף של כיסא ישתלם, והוו קי של יוד קי ישתלם. לכן, כשאנחנו אומרים קדיש, אנחנו מדברים על אחרית הימים, שבו שם השם ישתלם ויהיה גדול. אבל, יש לנו כלל. כי אימץ אתך מארץ מצרים, הרינו נפלאות. לעתיד לבוא, הגאולה תהיה ממש כמו שהייתה הגאולה במצרים. אז ברוך השם, הגאולה מצרים הייתה בפלאות, לעתיד לבוא יהיה נון פלאות, 50 פלאות, הרינו נפלאות, נון פלאות עתיד להיות. אבל במצרים היה עוד בעצם בעיה קטנה, שלא כל כך מפרסמים אותה, אבל היא הייתה בעיה, ולא קטנה בכלל. כתוב, וחמושים יצאו בני ישראל מארץ מצרים. מה זה וחמושים? יש מאן דאמר אחד מחמש, יש מאן דאמר אחד מחמישים. מה קרה ליתר? אם יצאו 60 ריבו, 600 אלף איש, אז היו בהתחלה 3 מיליון ו-2,400 גברים, סליחה, 2,400,000 גברים מתו. מתו בשלושת ימי האפלה. רבותיי, זה היה זעזוע לא פשוט. שארבע חמישיות מעם ישראל, או 49 חלקי 50 לפי מאן דאמר אחד, מתו במכת החושך. לכן למצרים בכל אופן היה מה להגיד. שמו, לא רק אנחנו מתנו, גם 80% מכם מתתם. למרות שקברו אותם בחושך בלי שאף אחד ידע, אבל עם כל זאת, זה היה מכה לא פשוטה. עכשיו, אנחנו מפחדים שגם לעתיד לבוא, באחרית הימים, כשתבוא הגאולה השלמה, שלא יהיה מציאות כזו שימותו במכת החושך אנשים שלא מאמינים בגאולה. לכן מה אנחנו אומרים? היות ואנחנו מאלה שאומרים את הקדיש, אז מה אנחנו אומרים? בחייכון, וביומכון, ובחיי דכון בית ישראל. דם שלא יהיה חס ושלום מצב כמו שהיה במכת חושך, שבו נשארו
יהודים שלא נגלו. אנחנו רוצים שבעזרת השם כולם יגאלו. שזה גם הערוץ הקדוש הזה, בשביל שהבשורה הזו תבוא לכל כלל ישראל. יש גם זה, אומרים על דרך בדיחותא, שנשים החרדיות, עם ישראל אוהב ילדים. אז מצוות פרי ורבייה, אז יש אחד בעגלה, היא לוקחת את הילד בעגלה, וגם בהיריון, אז זה הוא בזמן קריב, אחד יבוא בקרוב, אז זה בעגלה או בזמן קריב, בעזרת השם, מצוות פרי ורבייה שתחול על כל עם ישראל, שנזכה בעזרת השם, נגמור את הנשמות בגוף, אז יבוא בעזרת השם משיח צדקנו. אם כן, נחזור לענייננו. התגדל והתקדש שמר הבא ארבע מילים. ועל מה די ורח ירוטה וימליך ורוטה ועצמך פוקנה ויקרב משיחי עשר מילים, ועוד ארבע יש לנו יד אחת. בחייכון ובמכון חייכון בית ישראל לא קדיש. בהגלה הזמן קריב, אם הוא אמן אמרנו זה תוספת. ואז הוא אומר, אמן, יש מרבה מורח לעולם עולמי עלמיה, התברר והשתבר והתפר והתרומה ונעשה והתעדר והתעלה והתעלה וכו'. עד האמירן בעלמה. כמה מילים יש שם? תספרו לפי סידור ספרדי. אתם תראו, יש שם 28 מילים. ויש עניין להגיד את הכל בכוח, את כל המילים האלה, להגיד אותם עד האמירן בעלמה, לפי שיטה אחת. יש לנו 28 מילים, ועוד 14 מילים שאמרנו מקודם, סך הכל 42 מילים כמניין שמן ב'. עוד יש לומר, אמן, יש שמי רבה מבורך עולם עולמי עלמיה, השתבח. שימו לב, והתפאר, והתרומה, והתנשא, והתהדר, והתעלה, והתעלל, והתעלה. כמה וווים יש שם, וו החיבור במילים שם, אה? יש שבעה ווים שם. כל וו, כמה זה גימטריה? שש. שבע כפול שש, עוד פעם 42. השתבח, והתפאר, והתרומה, והתנשא, והתהדר, והתעלה, והתעלל, והתעלה, עוד פעם, יש שם שבע מילים, שבכל אחד מהם שיש שש אותיות. שש אותיות כפול שבע מילים, סך הכל עוד פעם 42. אני כבר הראיתי לכם שלוש פעמים שבו שמם ב' מופיע לנו פה בתוך הדבר הזה. למה? כי בעצם הקדיש כל תכליתו בעצם לעלות מדרגה לדרגה. אם אנחנו עכשיו משווים את הבחינה הזו לבחינה של המלאכים, אתם יודעים שלמלאכים, מלאכי השרת, יש שישה כנפיים. על הכנפיים של מלאכי השרת כתוב, בשניים יחסה פניו, בשניים יחסה רגליו, ובשניים יופף. מה הרעיון פה בתוך הדבר הזה? המלאך יש לו תחום מחיה, כמו לכל אחד מאיתנו. הזוהר מספר, וגם זה בעצם גמרא, מסכת שבת, שכאשר משה רבנו עליו השלום עלה לקבל את התורה בשמיים, אז בהתחלה הוא עלה, ואתם יודעים, העולמות העליונים בנויים עולמות שנקראים עולם העשייה, מעליו יש עולם היצירה, מעליו יש עולם הבריאה ומעליו יש עולם האצילות. בעולם העשייה ישנו מלאך שנקרא שר הפנים של עולם העשייה, והוא נקרא מלאך סנדל. הסיומת שלו זה פון, זה למעשה אליהו הנביא. אני נזהר בהגייה של שמות של מלאכים, חוץ ממלאכים שנקראים בהם שמות בני אדם, משום שיש איסור להגיד שמות של מלאכים, משום שמלאך ברגע שאתה אומר את השם שלו מזדעזע ברקיע וחושב שהאדם שקורא בשמו חושב להשביע אותו, מיד הוא בא לראות מה האדם רוצה ממנו. אנחנו לא כל כך מעוניינים שמלאכים יבואו לבדוק אותנו, כן? עד שלא נהיה צדיקים גמורים עדיף לא להתעסק איתם. אז אם כן, השם של המלאך הזה סנדל עם פון בסוף, שזהו למעשה אליהו הנביא, שהוא שר הפנים של עולם העשייה. מעליו יש את עולם היצירה, שזה עולם המלאכים, כי עולם העשייה זה עולם האופנים, שם יש את אופני השמיים, מה שאנחנו רואים, כל הגלקסיות וכל הכוכבים, זה הכל בחינת מלכות דעשייה, חלק התחתון ביותר של עשייה. ואילו בעולם היצירה, שזה כבר עולם רוחני יותר גבוה, שם יש את מלאך מתת עם רון בסוף, שבעזרת השם אנחנו פעם נעשה עליהם שיעורים בפני עצמם להסביר את העניינים שלהם. והוא שר הפנים של עולם היצירה. מעליו יש את עולם הבריאה, ששם יש את המלאך שמופיע בשם המפורסם
וראיתי הקטריקל, כן? זה הקטרי עם סיומת אל בסוף, זה השם שלו, והוא שר הפנים של עולם הבריאה. אז משה רבנו עולה ברוחניות לעולם העשייה, בא עכשיו מלאך סנדל ומלווה אותו. הוא מלווה אותו ואז הוא אומר לו, עד כאן, יותר אני לא יכול להמשיך, אני מפחד וחושש שמא אסרף באישו הגדולה של מלאך מתת. ואז הוא מעביר אותו למלאך מתת, ומלאך מתת מתחיל לקחת אותו לאורך עולם היצירה, עד שמגיע לגבור עולם היצירה, נעצר מלאך מתת ואומר לו, עד כאן. יותר מכאן אני מפחד, ואני מעביר מאישו הגדולה של מלאך הקטריקל, והוא לוקח אותו ומעביר אותו למלאך הקטריקל, וזה לוקח אותו עד שהוא מגיע מתחת כיסא הכבוד, שם שואלים המלאכים שאלות נוקבות, אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, משה אחוז בכיסא כבודי ואחזר להם תשובה. ככה הגמרא מספרת את כל המעשה הזה של קבלת תורה. ראינו שכל מלאך יכול לעלות עד גבול מסוים, ויותר מכאן הוא לא יכול לעלות. ולמדנו מזה בעצם את תפקיד הכנפיים בשתיים יחסי פניו. אם הוא מגיע לדרגה שמתקרבת לדרגה המקסימלית שהוא יכול לעלות אליה, הוא חייב לחסות את פניו, בגלל ששם האור הרוחני הוא כל כך גדול, שאם הוא יעלה אליו, הוא יישרף מהאור הזה. מצד שני, כשהוא יורד למטה, למקום שמתקרב לגבול שלו, אם הוא יורד לעולם שמתחתיו, הוא ייפגע משום שזה גשמי מאוד בשבילו, ולכן בשתיים יחסי רגליו, לא לתת לרגליו לרדת לדרגה יותר נמוכה. ובשתיים יופף, כביכול, בין הרף התחתון שלו, ובין הרף העליון שלו, בין הדרגה התחתונה של העולם, לבין הדרגה העליונה של העולם, זה בעצם העבודה של מלאך. בשתיים יחסי פניו, בחינת עיראת התאה, לא לרדת למקום למטה, משום שעלול להיפגע, ובשתיים יחסי פניו, לא עוד למעלה מדי, למקום רוחני מדי בשבילו, שמה ייפגע, ובשתיים יופף בין שני הבחינות האלה. ובעצם זה העבודה של האדם. לאדם יש גם את השתיים יחסי פניו, וגם את השתיים יחסי הרגליו. מה זה שתיים יחסי פניו? יש נושאים רוחניים שלאדם זה לא מתאים. אם ייכנס ונלמד את הנושאים האלה, זה נקרא ריבוי אור. יותר מדי אור, זה יהרוס את הכלי. ריבוי השמן מכבה את הנר. ריבוי הדבש מטביע את הדבורה. הוא צריך להיות גבול. כמה אדם יכול לקבל, ואדם, כל אדם צריך לדעת את הגבולות שלו, ולכן כשהוא מתקרב לגבול הזה, שהנושא הזה הוא רוחני מדי בשבילו, עדיף לך עכשיו לרדת דרגה. לא צריך יותר לרדת, משום שזה סכנה שמא תיפגע מהאור הגדול הזה של הרוחניות הזו. ומצד שני, אדם צריך לדעת, ישנם מקומות שאם הוא ילך אליהם, הוא ייפגע. לא טוב, אם המקום הוא יותר מדי גשמי, יותר מדי צועק בשביל דרגתו, אם הוא ייכנס לשם, זה יפגע בעבודה שלו, בעבודת השם שלו, ברוחניות שלו. כל אחד יש לו את הדרגה הזו. אז אל תחשבו שרק לאדם דתי יש את הדבר הזה, אלא גם אדם שהוא לא דתי, לא שומר תורה מצוות, ישנם מקומות שזה לא מתאים לו ללכת. אתה יודע מה, חבורה של גנבים, חבורה של נרקומנים, או אני לא יודע מה, אנשים שהם בדרגה נמוכה מהמקום שהוא נמצא, אם הוא ייגש ויהיה בחברתם, הוא ייפול ממדרגתו. אין ספק. הסביבה שאדם נמצא בתוכה, אתה חושב שזה לא משפיע? זה משפיע. שים אדם בסביבה גרועה, אתה תראה שלאט לאט הוא מאבד את אמות המידה המוסריות שלו בגלל הסביבה. לכן כל אדם צריך לדעת איפה מתאים לו להיות ואיפה לא מתאים לו להיות. אדם צריך לדעת מה מותר לו לראות, מה אסור לו לראות, מה מותר לו לשמוע, מה אסור לו לשמוע, מה מותר לו להריח, מה אסור לו להריח, מה מותר לו לדבר ומה אסור לו לדבר. לא סתם אומר האדמו"ר מקומרנה, אדם, ראייה, שמיעה, ריחה, דיבור, עולה בגימטריה 1118, שזה כמניין, שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד בדיוק. וזה רמז שאדם צריך לדעת שאת החושים האלה בפנים צריך ללמוד לקדש. וכל אחד בדרגה שלו צריך לדעת איפה השתיים יחסי פניו שלו, איפה השתיים יחסי רגליו שלו ובאיפה הוא מתעופף. כל זה עד כאן נראה פשוט וברור, אבל אנחנו נדבר על מושג אחר לגמרי עכשיו, השתיים יעופף שלו.
ואני אומר לכם, השתיים יעופף שלו, אסור שזה יהיה כמו המלאכים, שמעופפים בין הדרגה העליונה שלהם ובין הדרגה התחתונה שלהם. לא סתם, כתוב בנביא, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. המלאכים נקראים עומדים. אבל הרגע אמרתי שהם לא עומדים. מה אתה קורא להם עומדים? הם יכולים ללכת בין הדרגה התחתונה שלהם לבין הדרגה העליונה שלהם, וזה המהלך שלהם, זה השתיים יעופף שלהם. אבל אומרים חז"ל, זה לא נקרא הולכים, זה נקרא עדיין עומדים. משום שהם כל הזמן תקועים בין שני המהלכים האלה. הם לא יכולים לעבור מדרגה לדרגה, הם כל הזמן תקועים באותו דרגה שהייתה להם מההתחלה. היחידי שיכול לעלות מדרגה לדרגה זה האדם. ולכן השתיים יעופף פה עכשיו מקבל הבנה אחרת לגמרי. אנחנו לא צריכים לעופף בין הדרגה העליונה שלנו לבין הדרגה התחתונה שלנו, כי איך נקרא לזה? איפוף כזה, התעופפות כזו, זה נקרא מצרים. אתה נמצא בגלות מצרים. יכול להיות שזה מצרים בקדושה. יכול להיות שאתה מעופף בין דרגות של קדושה, אבל אתה תקוע בעבודה שלך. אתה לא מתרומם, אתה לא מתעלה. וכמו שאמרנו, עיקר העבודה של האדם בעולם הזה זה לחפש כל הזמן איך להתרומם ואיך להתעלות. בסוד האלבום הזה שאמרנו, מתחיל בעל ונגמר ביש. ורבותיי, נכון שאני מדבר פה על מושגים דתיים, שאדם צריך בעבודת השם שלו להתעלות, אבל כל אחד מכם יכול להשליך את הדברים האלה גם למושגים שלו. אתה עובד בעבודה במשרד, אתה עובד באיזשהו מפעל, אתה עצמאי. תחשוב כל הזמן איך אתה מתעלה. אל תישאר כל הזמן תקוע בשגרה. רבותיי, שגרה הורסת, שגרה מייבשת, שגרה גורמת לאדם להיות תקוע באותן מדרגות לפעמים 40 שנה. אדם שרוצה להתחדש, להתעלות, לפתח, הוא לא אדם שיכול להישאר בשגרה. בשגרה אתה לא יכול לפתח. זאת אומרת, כל הזמן צריך להתחדש, וכל הזמן לשנות את הרפים שלך. זאת אומרת, לשנות את הרף שלה בשתיים יחסי פניו, ולשנות את הרף שלה בשתיים יחסי רגליו. עכשיו, היעופף, פירוש דבר, לעופף את כל הקומה. עכשיו, אבל אמרנו, איך תעופף את כל הקומה? הרי אם אדם יעלה את הרף שלה בשתיים יחסי פניו, והוא לא ראוי לדבר הזה, אם מבחינה רוחנית שעלול להינזק, או בוא נגיד מבחינה עסקית, אם אדם עכשיו ייקח על עצמו תהליך עסקי שלא מתאים ליכולת שלו, הוא מחליט להשקיע עכשיו השקעה שגדולה יותר מהיכולות שלו, הוא עלול להתרסק. זה אור גדול מדי בשבילו. אין לו כלים כדי לעמוד בהשקעה הזו. ולכן הדבר הזה גורם שאדם צריך להיות חכם. מה זאת אומרת חכם? אני קורא לזה שובבות. וזו שובבות דקדושה, או אם תקחו את זה לעסקים, שובבות עסקית. זאת אומרת, אדם תמיד צריך להגיע לרף הכי עליון שלו, של השתיים יחסי פניו, ולהציץ. לראות עכשיו מה יש בדרגה שמעל, ומיד נוריד את הראש. מה קרה פה? הוא קיבל עכשיו חשק. הוא הכיר עכשיו את הבחינה שמעל, והוא יודע שיש בחינה שמעליו, זה לא כל העולם, זה לא רק בין הגבול הזה לגבול הזה, אלא יש משהו מעבר לדבר הזה. וכאשר הוא שמה, הוא בעצם רוצה ומקבל תשוקה לרצות לעלות לבחינה הזו. כדי לעלות ולקבל את האור הגבוה באותו בחינה, הוא יורד למטה, מכין כלי, ואז הוא יכול סוף סוף לעלות. זאת אומרת שהעבודה צריכה להיות כל הזמן שאתה צריך להציץ לדרגה מעל, לבנות כלים כשאתה יורד מתחת ואז להרים את הרף. כשאתה תרים את הרף ולא תיפגע. מצד שני, גם הרף התחתון צריך כל הזמן לעלות. מקומות שאתה הלכת לשם ולא נפגעת, אחרי שאתה הרמת את הרוחניות שלך, אחרי שאתה הרמת את היכולות שלך, לא מתאים לך להיות שם. זאת אומרת, בוא נגיד ככה, אדם היה, אני עוד פעם תמיד מפשיט את זה לעניינים של עסקים. אדם היה בעל קיוסק, חברים שלו היו כל החבר'ה שברחוב שבאים לקנות סיגריות וכו' וכו'. הוא התעלה, בנה עכשיו אימפריה של קיוסקים בכל הארץ. החברים שלו כבר משתנים, זה לא אותם אנשים שהיו מקודם. עכשיו, לא חייב שם שאני מזלזל באנשים שהיו מקודם, אלא אני רוצה להראות בכך שגם מבחינה עסקית,
משתנים הדברים. זאת אומרת, אם אדם הוא בבחינה של לעלות מדרגה לדרגה, אז הוא מעלה כל הזמן טרף. וזה עיקר העבודה של האדם בעולם. אז לכן אומר הזוהר הקדוש, הזרע, המהות שלו זה השמן בית. זאת אומרת, המהות שלו, פירושו של דבר, שאם אדם בא לעולם הזה, אל תישאר תקוע בתוך השגרה המשעממת והמייאשת שלך. תחשוב איך אתה יוצא מן השגרה הזו, ואתה מעלה את עצמך לדרגה קצת יותר גבוהה. ואחר כך דרגה עוד יותר גבוהה. פתח את עצמך, תרחיב את האופקים, תיכנס לבחינה שאתה יכול להתעלות מדרגה לדרגה, בסוד הזה של בשתיים יחסי פניו, בשתיים יחסי רגליו, ובשתיים יופף, לעופף את כל הקומה לדרגה יותר גבוהה. אז אם כן, האדם בא לעולם הזה כביכול לתקן. אשר ברא אלוהים לעשות, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, כדי שיפעל פה בעולם הזה, ויעשה שהוא יוכל להתעלות מדרגה לדרגה, ולא יישאר תקוע בתוך הבחינות שלו. לכן הוא אומר, זה לא רק הזרע היה ככה, אלא זה אותו דבר כמו הממבט עטוון דעובדה בראשית. מה זה הממבט אותיות של מעשה בראשית? הזוהר מלמד אותנו דבר פלא גדול. הוא אומר לנו, מהמילה בית של בראשית, עד המילה בית של המילה וואו, תוהו ובואו, עד הבית הזו, יש 42 אותיות. 42 אותיות האלה, יש בהם סוד של כל בריאת העולם. אני לא יכול עכשיו להרחיב פה את העניינים האלה, אבל הרמק, רבי משה קוי דבור, מביא מספרי קבלה עתיקים, בספרו פרדס רימונים, איך ה-42 אותיות האלה של המעשה הבריאה, בעצם השורש שלהם מ-42 אותיות של שמם בית. והם נהפכים מאות לאות, מוליכים, שמים את ה-42 אותיות של השמם בית, שאנה בכור הגדולה תמחת, תתיר צורה, תרשי תיבות שלהם, ומתחת שמים את האותיות של בראשית ברא אלוהים, ורואים איך אות מתהפכת לאות, על ידי חילופים של אלפה בטות. למה? הרעיון הוא שכל העולם הזה, הוא בנוי הפוך מהדעת של המדענים. הדעת של המדענים, לפי חוקי האנטרופיה, אומרים שבעצם העולם הזה הולך מסדר לאי סדר. היה סדר מסוים, וכל מה הסדר פה, בעולם הזה, הוא מתקלקל. לפי התורה, נכון, שאנחנו התחלנו בסדר מסוים, אבל כתוצאה מחטא האדם הראשון, הסדר הזה התקלקל, ויש לנו 6,000 שנה לתקן את הסדר הזה. שיכנס האלף השביעי, ויהיה גילוי משיח צדקנו, ויהיה תחיית המתים, כל העולם יתעלה לסדר מיוחד הרבה הרבה יותר גבוה. ולכן כל סוד הבריאה כולה היא בסוד של ממבט. כל הבריאה כולה שואפת להתעלות לאותו בחינה אוטופית של ימות המשיח. ולא בעצם להידרדר אחורה, בעצם לחוסר אי סדר, לאנדרלמוסיה. אנדרלמוסיה לצד הקליפה, זה מה שמציע המדע. ולעומת זאת, הסדר המופתי שיהיה אחרי האי סדר, זה מה שמציעה התורה הקדושה, וכפים מה שמופיע לנו פה בשורה וחצי או שתי שורות של הזוהר הקדוש, שאומר לנו, כמו דדיוקנה דברית הסדרה ב-40 וטרן זיווגים, ההוא זרה, כך הסדרה שמה גליפה מפורש במבית עטוון דעובדה בראשית. פלאים נשגבים, ורבותיי, תאמינו לי, דיברנו רק על הרובד הרדוד ביותר של הסודות האלה. לא נכנסנו לפנימיות, איך שבעצם הסוד והשורש של טיפת הזרע היא מושרשת בפרצופים העליונים, ואיך מתוך זה יוצא שמבית. אבל בזאת השם, תהיו איתנו פה, נתקדם לאט לאט. נתקדש ונתעלה, ובעבודה הפרטית שכל אחד ואחד מאיתנו שיצרף לעבודה של הכלל, נזכה בדרך השם כבר ממש השנה לגאולה השלמה ברבי אמנו, אמן ואמן.